נהגו ישראל לדגדג בשער החיים, לנקר היטב ולנקות ככל האפשרי. אותם מכונות היו מתוכנים קמח, קמח רגיל וקמח שהוא לטות, חטוב. יותר מזה, זה לא רק חטוב, אלא אפילו משקיעים את הגרעינים למשך כמה שעות, לאחר מכן מייבשים אותם, ואז טוחנים אותם. כי רוצים שיהיה לחות בתוך הקמח, כי הקמח שיש בו לחות, לחות לא טבעית של הלחות מבחוץ, יש בה מעלה שהיא נוחה יותר לעיבוד. הקמח של פסח הוא יבש. אותם המכונות טוחנים, צריך לנקות טוב טוב את הדברים הללו. ועוד דבר יש, יש ריחיים של יד וריחיים של מכונה. ריחיים של מכונה, אפילו החיטים היבשים, נוצר כמו בצק, דומה לבצק, אבל בלי מים, ולכן הוא יכול להחמיץ לכאורה. אז יש מקפירים לקחת, אחד מן היורים הוא ריחיים של יד, טוחנים את זה ממש ביד. הריחיים של יד. הריחיים של יד זה לא דווקא ביד, אפשר אפילו לסדר את זה ברגליים, בעיקר הריחיים של בני אדם, גם בגלל הנושא של השם מצאת מצווה, אנחנו הזכרנו כבר את השאלה הזאת, אם אדם לוחץ על כפתור ואומר לשם מצאת מצווה, אם זה תופס. זה מצא שמורה, שהיא נחשבת שמורה לגבי הרבה פסקים, בגלל שכשאדם מפעיל את המכונה, היא כאילו עושה את זה בידיים. ויש מי שלומד יותר מזה שבמצא, לא צריך לעשות את המצא לשם שמיים, אלא תשמור אותה, וכשאני עומד יד המכונה, אז אני שומר אותה, זה די עוזר, כאילו אני שמרתי אותה, זה שמירה. עכשיו גם בריחיים, אז פה כתוב ככה, בתחילת המאה השביעית התחדשו סדרי תחינה לפי שיפולי הטכנולוגיה. ריחיים הם בליליים, והכוח הקטור הוא כוח חשמל, שהוא מסובב את המכונות. חל מחלוקת גדולה בין עמודי ההוראה, העיר בזה אז דרך אמת, אמת שמצאה סימניות. דעת הרצים, הם טוענים שעל ידי חום התחינה מתהווה זה עוול שנדבקת בקמח ונעשה עיגולי גושי בצק ומסתיים מדברי הקורבן נתנן שהזיעה נחשבת תמונה של מים. דעת המתירים שאפשר בתרגולות טכניים שיבוא לשם אוויר קר וממעט הזיעה בגושי הבצק. והמעט מהמעט שנשאר כזה מתבטל בשישים כיוון שיש לנו כלל שכל דבר שהולך בלך להתבטל לפני פסח איננו חוזר וניאור, רק יבש ויבש חוזר וניאור. על פשוט דברי חיים כתוב, לפי מה שסיפור לו סדר התחינה בהם יותר יש להתירה מהרחיים של אבנים. למה? אומר, הרחיים של אבנים על ידי חום גדול מתהווה שם בצק שקשה לנקות וסמכים שהוא רק משהו חמץ קודם פסח. והרבה תראו לדימו שדעת האוסרים מפני שריחיים קיטור משפיע מעבר לקיטור על הקמח, אינו כן. למה? בטור, יותר חשוב בגלל הקיטור. היום בכלל המכונות הן כבר לא קיטור, המכונות היום הן חשמליות, או אם לא חשמליות אז הן במוטור של דלק, וזה הסולר או כדומה. אינו כן, המכונות הקיטור עומדות בחדר עצמו, וכוח הקיטור הוא מניע את הגלגלים ודרך רצועות. ככתוב רשות המננה, זה רשות מנחת אלעזר. ביותר מבואר את רשות גבול יהודה, וכבר קשה, אז הוא מביא כאן למטה. כבר פשט יותר תחינת הגלגלים בכל העולם. אלא שיש מחברים על עצמם לתחום ברחיים של יד. ואומרם, כיוון שהסיבוב על ידי כוח היד הולך וסביב המתינות לא מתחמם הקמח, רק מהירות הסיבוב גורם חום גדול. ואין כך הקמח, אנחנו יכולים לבדוק את זה. הטענות האלה הן לא מספיקות. היום יש לנו כל מיני כלים שאפשר לברר בדיוק את המציאות, אם זה יש שם החמצה, אין החמצה. יש לנו מידת הטרמומטר לבדוק את מידת החום. לכן ככה, רוב העולם סומך על ריחיים של מכונה. כל התחינות שלנו היום הן מספיק קשרות ונחשבות מהודרות. בכל זאת, יש יהודים שלא רוצים לשנות את המנהג, אז לא
חיים של יד. חיים של יד לא חייב להיות חיים של יד. אני ראיתי את הציציות של יד שעושים אותם. יש שתי סוגים. יש באמת שעושים גלגלים בגלגל ביד, אבל היד היא חלשה. הכוח של היד הוא הרבה פחות מכוח של רגליים. יש כאלה שיושבים על כיסא ומניעים ברגליים גלגל שהוא מניע את הכל. אז אפשר לעשות רחיים של יד ברגליים גם כן, וגם זה ייחשב רחיים של יד, אם הרגליים ינעו את זה, כי זה סוף סוף מעשה ידי אדם. עכשיו כך אומר, מנקים את זה היטב היטב, וגם בסקים, כיסים לוקחים חדשים, מקום שיש תלמידי חכמים, הם הולכים אל הרחיים להשגיח שיישר כראוי. ובמקום שאין תלמידי חכמים שהם משליחים, ראוי לכל ירי שמיים שלר בעצמו להשגיח על הישר, למצוע בו יותר מבשלוחו, אף אופי שפה זה רק זהירות כדי לדאוג שהקמח היא כראוי, זה עדיין רק מכשיר המצווה. מכאן רואים שמצוע בו יותר משלוחו זה גם המכשיר המצווה, כמו שהגמרא אומרת במסכת קידושין, ששם גם כן, הגמרא מדברת על מצוע בו יותר משלוחו, שהם היו מכינים את האוכל לשבת, אחד היה מסיק את התנור, אחד היה חותך את הירק, זה רק מכשירים. גם המכשירים יהיה פה את העניין של מצווה ויותר משלוחו. כן, עכשיו, נרגים שקמח ראשון שנתחן אחר הכשר, אין אוכלים אותו בפסח, כי בדרך כלל אנחנו סוברים שהוא שוטף את הקמח הראשון, סוחף איתו את השריות שהיו עוד מקמח לטות. אם טוחנים ברחיים גם תבואה לתותה באותו מקום, צריכים לעשות קיר שלא יתערב בו מן האבק ההוא. ברגע שטוחנים, הכל מלא אבק, כמו שהיו באפיות המצות. האוויר תמיד מלא קמח. זה אומר שחייבים לעשות קיר מבטרי בין המקומות שטוחנים, גם אם ממשיכים לטחון. זה לא מאוד לא ראוי לעשות ככה, אלא הוא אומר שלעשות קיר וחוצץ, זה נכון, שזה בדעבד, בוודאי עוזר, קיר להפריד בשני המחלקות, מחלקת התחינה של קמח למצות ובין הקמח הרגיל. אבל אני משער שבארץ עושים את זה אחרת, מפסיקים בתקופה שטוחנים את הקמח למצות, מפסיקים את התחינה של הקמח הרגיל, ואחר כך כשגמרים מספיק לטחון את הקמח של המצות, אחר כך עוזרים לטחנים את הקמח הרגיל. ולא בבת אחת ביחד עם זה. כי צריך להיות מחיצה גמורה לחמיד לגמרי, אז אפשר לסמוך על ההפרדה, מה שזה הפרדה מוחלטת. שק שם קמח שנתלכלך במימיים. אם במקום אחד, כיוון שהוא עדיין לך, בין שהוא עדיין לך, בין שאתה התייבש, יכול לאחוז את המקום הזה ביד ואת השאר יריק ומותר. רק החלק הזה של הקמח שנתרטב, אסור. ואם נתלכלך בכמה מקומות שאי אפשר לו לעשות כן, אז הוא אומר ככה, אם זה לך, אז אנחנו סומכים ששם על ידי הניפוי, מה שהקמח הדבוק, יישאר בנפה למעלה, ומה שנשאר למפה, פירורים זה לבד חמץ ושאר מותר. אותו דבר נאכלו עכברים מן הקמח, אז יצנן את זה. אבל אם כבר נתייבש, כבר לא מועיל, כיוון שזה מתפורר, הקמח שהפך להיות חמץ, מתפורר, אז כל הקמח אסור. אם כי, אם בטוח שיש 60, אז בשעת הדחק אפשר יהיה לסמוך על זה, זה הוא לא מזכיר. זה חשוב מאוד לדעת, לא תמיד יש קמח כמו שרוצים, הוא מדבר במצב נורמלי שאפשר לפסול את זה. אבל אם אנחנו, אין לנו קמח אחר, ואנחנו יודעים שיש 60 כנגד זה, אז לפני פסח זה בטל. נאכלו עכברים בתוך השק. היום יש הרי תשובה, אומר שדווקא שהנקב גדול, אז יש חשש שהעובר נכנס בקמח מן הרוק שבפיו נתרמס שם בכמה מקומות, אבל אם נקב קטן או שקמח צבור ודחוק, שרואים שהעוברים לא הצליחו להיכנס פנימה, אין צריך להחמיר. וזכור לאמר הספרדי כתב שאם יש נקבים בשק בספק משיכת העוברים או שניתנו מסיבה אחרת, אם יסירו את הקמח במקום הנקבים, יש להטיל כוס
עשו הפסק השם הנקבים, בכלל לא מהגברים. ואפילו אם דמר של הגברים, אולי כבר הם לקחו את הקמח הנשוף. מובר קצת מחלה, דווקא בדיעבד שכבר הסירו, לא, הסירו את הקמח הנשוף. אי, נקבו, אבל עשו לכתחילות, אין עושים ספק ספק לכתחילות, אבל זה מה שאנחנו כאן תולם עבורים, אלא הכוונה, אם יורידו את המקומות האלה, אז זה כאן ספק ספק, ספק, אולי בכלל יסירו את הכל, ספק עם בית העברים. אבל אני רוצה לומר שבשעת הדחק, זה הקמח שיש, אנחנו יכולים להשתמש בו, כי הוא, אנחנו סוברים שקמח זה לח ולח, וכיוון שאנחנו הופיעים היום עיקר המצות נפיות לפני פסח, כדי שזה יתבטל, אז אם יש 60 ואז אפשר, אם חושבים שיש כאן 60 אפשר להפיע. רק בשעת הצורך גמור, ככה לא. ביום שתחנו את הקמח אסור להפתו מפני שאז הקמח הוא עד חם וזה מהר להחמיץ כשיתנו בו את המים, אבל כן יש אחר התקנה לכל הפחות מעט. גם פה אני עדיין לא יודע מה לעשות, אם יש לנו תרמומטר ואנחנו יכולים לבדוק שזה בכלל לא יתחמם, לא יודע מה לעשות. אנחנו עדיין סומכים על מה שעבר היה, לפי ההיגיון היה. עדיין אנחנו לא משתמשים בכלי הימים החדשים, כיוון שאנחנו עדיין אין לנו סמכות משפטית במסנדרין שישב בלשכת הגזית, ואם אומרים לנו באמת לעשות ככה, אז אנחנו עושים כמו שהמילה כתובה בינתיים. הקמח הוא חם. כתוב בגלות מרשן, חיטים שנטחנו ברחיים של יד, בסוף התברר שלפני כמה שנים טחנו גם באותו רחיים מלח. אז הוא רוצה להגיד ככה, החתם סופר הוא חושש שמלח מחמם ונעשה כשעור המחמיץ את הכל. זאת אומרת, זה רק אם יש מלח ממשי פה, אין מלח ממשי, הכל נקי, רק כל השאלה, שאולי מלח, הטעם של המלח. אז הוא אומר, הטעם של המלח, הוא מסתבר שזה לא עושר. אינו עושר בדיעבד, אם... וגם יש סוברים של דבר חריף נדגם מעט לעט, וגם יש דבר שמלח אינו דבר חריף, לכן יש להטיל את קמח המתחם. פשוט מה שם מטיל גם לשמוע, זאת אומרת, אם באותה מכונה לא הגידו את התחנות מלח, אז האמת היא שכל הדברים האלה, כמו שאמרתי, ניתן לבחון היום במכשירים שלנו, במעבדות, במכשירים שהכלים שעומדים ברשותנו, אבל עדיין אנחנו לא סומכים על הבדיקות שלנו עד שלא יהיה לנו סמכות תורנית שעוקבת אחרי זה ומתירה עוסקת להשתמש בדברים הללו. עסקים שמשימים בהם את הקמח, עושים אותם חדשים היום בוודאי ככה, לא משתמשים שימוש חוזר בעסקים, שימוש חוזר בעסקים זה מלא דברים שליליים, תולעים וכדומה, לא משתמשים היום בעסקים. נותן להם לנסים עסקים האלה ויחסית זו לא משתמשים בישנים. זאת אומרת, טוב לעשות אותם חדשים, אבל כל הפחות להתיר את התבירות, לחפשם את חמים ובעפר, ושיפשו בבליטה, להקות על זה. אנחנו לא עושים את כל זה. אסור להניח שק מקמח על גבי בימה, אלא אם יש אור אף תחתיו, אם לא כן יתחמם ויתלחלח, מן הזיעה. זאת אומרת, עיר יספוג רכיבות של הזיעה של הבהמות. אם אפשר, טוב, היום כבר לא מבינים על גבי בהמות, הם מבינים את זה ברכב. אם אפשר לזהר גם כן שלא להניח הבסק עם זה, זה מפני שעל ידי זה מתחמם ויחמיץ בלישה. שוב אני אומר, גם פה אותו דבר, אם היינו בודקים, אני יודע שבאמת בדרום אמריקה, ששם קיץ, היו מקררים את המים בפרישדר, כדי והיו מודדים את זה עם טרמומטר. אני זוכר שלפני 50 שנה או יותר, קראתי על הרבנים הרב מארץ ישראל שבא שם להדריך אותם איך לאפות. הוא בא עם מכשיר מדידה וגם לימד אותם
עם המים חמים, לקרר אותם, לשים אותם במקרר ולהוריד את הטמפרטורות, שלא יהיה בעיה שזה מים פושרים. עכשיו, מזה אנחנו למדים כאן מה היה בזמנם. בזמנם הייתה מסקנה שהמים, מים שלנו. המסקנה הייתה שנשתמש במים למצות מים שהיו מנותקים מן האדמה. אני מבין מה הכוונה במציאות. היום יש לנו את עוד פעם כלי המדידה שאנחנו יכולים למדוד, אבל אנחנו נעשה את הדברים כמו שכתוב בהלכה, רגע, והפוך. יש לנו סיפור מעניין בגמרא, הם לא הבינו מה שהוא דרש. הוא דרש מים שלנו, המילה לנו זה ישנו, עבר עליהם לילה שלם שהם מנותקים מן האדמה. הם חשבו, כשהם שמעו את המילה שלנו, הם חשבו שלנו, שלי, ששייך להם. באו למחרת כולם עם הסירים שלהם אל הרב, שייתן להם מים למצות. הסביר להם שלנו זה לא הכוונה שלי, אלא לנו, לשון לינה, ולא לשון שלה, של בעלות של האדם. למה הגמרא מספרת את זה? הגמרא מספרת את זה לומר לנו על התמימות של היהודים, יגידו לו לרב, מה המים שלך יותר טובים שלי? לא שאלו שאלות, הרב אמר מים שלנו, מים שלנו. זה התמימות הזאת חשובה לנו לדעת, לכן אנחנו הולכים מים שלנו עם כל מה שכתוב בהלכה, ולא סומכים לא על הקפאה במקרר, זאת אומרת, לקרר זה במקרר, ולא בדיקה של תרמומטר, אלא אנחנו הולכים בתמימות, כמו שההלכה היא כל זמן, כמו שהזכרנו קודם. יש הרבה פעמים שאנחנו, אני אחד מאלה שצריך לבדוק את המצות של החבורה שלנו, יש דברים שאני יודע שזה לא יכול להתחמד לשום אופן, אבל אני עושה כמו שכתוב בהלכה, אז אני חושב בליבי, אולי אני לא עוד נזהר בחמץ, אבל אני נזהר בכבוד החכמים, שכל, למשל, עם כפולות ונגיעס וכל הדברים הללו, יש לי שם מערכת שלמה של מידע מדעי, מה יכול להיות ומה לא יכול להיות, אבל אנחנו לא משתמשים בזה, זה דומים שלנו. זאת אומרת, התמימות הזאת היא חשובה מאוד, כי אנחנו, הרבה מנהגים של פסח, אם אנחנו נתחיל לבדוק, זה אסור לנו לעשות את זה, כל זמן, זה מה שאמרתי. אנחנו צריכים ללכת לפי המסורת הנהוגה, כמו באותו תמימות, שאותם אנשים שהביאו את הכלים אל הרב, שייתן להם מים שלנו, אנחנו צריכים ללכת גם כן באותה תמימות, לא לעשות חשבון. אמנם כשאני חושב, כשאני זורק שם את הבקבולות וכדומה, אני עושה חשבון, אני עוסק את מקיים מצווה סיבת החומי. לא כל כך את המצווה של דיקס חומץ, אלא כמו המצווה לשמוע בכל החומי. עכשיו ככה, מה זה העניין של צריך להיות מים, אלא במים שלנו הלילה? לנו כל הלילה מבחוץ. היינו, שישאר אותם בין השמשות ויעמדו בתלוש כל הלילה, ואפילו אם הלילה ארוך יותר מ-12 שעות, אסור ללוש בהם הדור היום, ואם הלילה קצר ואין 12 שעות בלילה הדור היום, צריכים להמתין עד שיעברו 12 שעות בשעה שנשארו. גם הדערה, המון העם הוא מתכוון, נוהגים שמיד בבוקר לשים עם המים שלנו, אף שעדיין לא עברו 12 שעות. אף שיש להם מה שיסמוכו, אבל רוב הפוסקים מחמירים בזה בקצב. מי זה בדבר? למה מים שלנו? אני אקרא קצת את ההגעה כאן למטה. אין נשים את המצות אלא במים שלנו. זאת אומרת, לכאורה, אם אין מים שלנו ואני יכול להשתמש בטרמומטר, אני לא יודע איך לפסוק את זה. אנחנו רואים שזה קר, או שמתי את זה במקרר, המים היו רגילים, שמתי אותם במקרר, לא יודע מה להגיד על זה, כמו שדיברנו שאנחנו לא משנים ממה שהורו רבותינו, למרות שיש בידינו אפשרויות לברר את הדברים בצורה מדעית. כתוב בתז, שם הפוסקים, הטעם שצריך מים שלנו, משום שהמעיינות במי ניסן חמים, שהחמה הולכת באותו זמן בשיקולי הרקיע הסמוך לארץ ומחממת במעיינות. לא מובן מבחינה מציאותית מה הכוונה, אני לא יודע, מתחת
תחתית כדור הארץ, השמש בצד השני של כדור הארץ ודאי לא יכולה לחמם פה. יש מפרשים שמשום שבלילה החמה מהלכת למטה מהקרקע מחממת את המים, אני לא מבין איך זה יכול להיות מיליון. כדור הארץ עוביו לפחות 10,000 קילומטר. יש ללמוד את הטעם השני, שאפילו לשים מצות באמצע חורף, גם כן צריך דווקא מים שלנו. היבת רוצה להגיד שאם מים שלנו זה רק בארץ ישראל בבל, ששם בימי ניסן כבר האוויר מתחמם, מה שאין כן בארצות הצפוניות שבניסן בזמן קר. הרשות חתם סופר אומר, אף אגב די נהן הוראות שכל המים הנשארים צוננים הם, ולפעמים הם ממש קרים כמו כפור. אף על פי כן, אמרו חזר שבעלו של המים שלנו. אני לא יודע מה שמסביר, כי חמימות המים באמצעותם בגדי המים מתחמם נכנס לתור הקמח ואין זה נרגש בעליון המים החיצוניים. ואמרו חזר זה גם אפשרה שלגים רותחים מהם. ואיננו רואות שיד מקרר בהם, לפי זה אפילו מדדו בכלי מידה, תרמומטר, אור של צדדים גורים גם כדי לאור שלהם. והרם חלה וכתב צריך שיהיה מים שלנו כדי לבטל את כוח הקרירות שבמים. אם לא, כן מעורר צד שכן יגדול להתגבר כתובת אדם שותה מים קרים, הוא חם, מזיר ביותר. לא הבנתי את כל ההסברים האלה. הכל פנים דבר אחד אני למדתי מכל זה. אינני יכול להסביר את הדברים, אבל דבר אחד אני מזכיר את זה לעצמנו. הם באו עם כלים שלנו, תמימות, לקבל את זה. אף על פי שיש פה שאלות, אבל במציאות אנחנו רואים שזה לא ככה. ואנחנו יכולים לבדוק את המים האלה, אם זה מחמיץ, לא מחמיץ, הכל יש לנו את כל הכלים. אז כל המסברים האלה של החתם סופר שהגידי המים מתחממים, רוצים להתייקר החומר חלב, שזה גורם להתנגדות הפוכה, המים, דווקא המים הקרים יוצרים את ההתנגדות הפוכה. אינני מבין את זה כלל וכלל, כי אני יודע שזה לא יכול להחמיץ בשום פנים ואופן. אני יודע לפי המדידות של הבצקים, כל מיני מדידות של בצקים, זה לא מחמיץ. אבל אנחנו חייבים לזכור את הסיפור של הגמרא, הגמרא ואת הסיפור. הסיפור הזה חייב להיות לנגד עינינו, להסביר לנו את הנושא הזה של מים שלנו, אנחנו לא נוגעים חלילה בחוט השערה, אלא לפי מה שכתוב בהלכה, ככה נעשה. אל המים שלנו, כתב הרמוד, אם עבור בשוגג ולעש במים שלא שלנו, זה בדבד מותר. חוק יעקב כתב, בכל זאת להשתמש בזה ללילה הראשון, במצת מצווה. ובתס כתב, אם אין לו מצה אחרת, מותר לכתחילה ללוש כדי לקיים את סוף תחילת מצה, שכל העניין של מים שלנו, זה חומרה באלמה. והכמר שם כתוב שאפילו למחמירים מכל מקום מכין מים שלנו ובטעות נשפח ועוד לא ידעו שנשפח, מישהו שפח את זה ואז הוא מילא את המאברז רגיל לא ידע עדש בהם, אחר כך נתלה דעה לו לכל הממותה מור הוציאה מקיל בדיעבד במדינות הצפניות שבין ניסן על מנקר. יש עוד נושא שכדאי שנזכיר, המים של הברז זה מים בעייתיים. למה? יש בזה קצת כלור, כלור. המים שלנו זה לא מים רגילים, לא מים טבעיים לגמרי, כדי שננצל מכל מיני מחלות שבמים מצויים, אם לא מטפלים בהם, מתרבים המון חיידקים. אז לכן שופכים קצת כלור להשמיד את החיידקים. בארצות הברית, במקום כלור, שמו שם חרקים קטנטנים שופכים את החיידקים. זה נושא אחר, שם צריך לדעת אם זה נראה לעין, אז צריך לסנן. אם לא נראה לעין, אפשר להשתמש עם חרקים שלא נראים לעין. אין אדם בלי מסוכים מגדלת, זה לא נחשב כחרק. אבל אני מדבר בארץ, בארץ יש כלור במים, לכן מי ברז זה בעייתי, כי אנחנו כל דבר חוששים, כמו שמלח, אנחנו חוששים שזה מכניס יותר מהר. כל תוספת של חומר אנחנו חוששים, אבל למעשה כלור זה צריך להיות הפוך. כי הכלור ממית את החיידקים, גם את הנבגים של ההחמצה, אני חושב שהוא יותר ממתן אותה. אבל כמו שאמרנו קודם, אנחנו לא משנים כלום ממה שהפוסקים אמרו לנו. עכשיו ככה, מה אמרנו? שמים שאובים זה שמים אותם בתלוש כל הלילה. כתוב בשולחן ערוך, מים המכונסים בסיסטרונה, כוונה מבנה, בריכה,
שבנויה על הקרקע, לא בתוך הקרקע, אלא מבנה שבנוי כבריכת מים שבנויה מעל הקרקע. הוא אומר, מותר לנוש במיד כששואב אותם, כי זה כאילו תלוש. בכל מקום אין להקל רק בשעת הדחק. כתוב במשנה ברורה, שאם נשפך תמיד מים, הבריכות, בריכת מים שלנו היום, זה מעל הקרקע, בריכת המים בירושלים, שממנה מגיעים המים לברזים. זאת אומרת, נשפך תמיד לתוך המים מצרות, אין להקל אפילו בשעת הדחק, משום מהמים שבתוך הבניין מתחבר המים שבקרקע. מובהר בדבריו שמימי העיר שנכנסים לצינורות לבתים גם כן צריך לשאוב בין השמשות שכמו מי בארות. אחרי כתב בערוב השולחן שאת הברזים, את המים שבאים בברזים צריך לשאוב אותם בין השמשות. פשוט בית שערים רוצה לומר לא להשתמש בהם אפילו שבוע בין השמשות מפני שלא יודעים מתי נעקרו מכולם ונכנסו לקדים מיני. כן, לא משהו כאן מזכיר. אז עכשיו הוא מזכיר עוד דבר, לא להשתמש במים שלנו. למה? טוב, אז הוא רוצה להגיד כל מיני חומרות. באמת, יש היום מצות יד, אני יודע שיש להם בורות מים של גשם, באמת, או ששואבים מהמעיינות. בזמננו שפקידי רבים במים שמים מיוחדים כדי לזקקם, אפשר שיש חשש שפועלים להחמיץ מרק מהפירות כמו רבים מים. אבל מביא מגן אבות דבר מועטן העושר, כי הרי לא מרגישים את הטעם של הכלור בכלל. דבר מועטן העושר, זאת אומרת, אני לא יודע איך הרבנות עושה את המאפיית מצות הרגילות, שזה לא מצות שמורה באופן מיוחד. מצות שמורה באופן מיוחד, יש כל מיני אפשרויות להחמיר, להביא מים מהמעיינות. הולכים במעיינות מוצא, ממלאים שם המים שלנו. הברזים, אם שמים אותם כנראה במכלים קודמים, יש מכלים, אחר כך משתמשים בהם למוחרת. מי ברז, ולא מתחשבים בטיפת כלור שיש בתוך המים, כי זה לא מומש בפה שלנו. חוץ מזה, גם מבחינה מדעית, הכלור לא תורם להגדיר את ההחמצה יותר מהחורה, זה להפך. כמו שמשמיד חיידקים, הוא יכול להשמיד גם כן את הנבגים של ההחמצה שהם פחות יפתחו. פה הוא כותב גם כן, איך שואבים, ואם בין השלושות, סמוך לשקיעת הרבה. ואם לא יוכל לשאר את הזמן בין השמשות, יקדים צד, בלבד שלא יישב קודם שקיעת החמה. מנהג מסנן את המים וחסותם, צריכים למידה במקום קר, כשהוא נשם ביום לבית, תיזהר שלא יבוא עליהם השמש, השמש לא יחמם אותם. כשאדם הוא מעביר אותם במהירות, לא משפיע, טוב, אבל אנחנו אמרנו, לחסותם. אף על פי ששאבון בין השמשות שאין שם חמה, למה צריך לעשות אותם על רגעי שמש? יש לחסותם שלא יקודם לא לדבר. אם כתב ברוך השולחן כדי שזה יהיה שם, ובמידים נשמרתם את המצות, אז אנחנו מקפידים שלא ייפול שום דבר בפנים. בדומה לתרומה, לתנאה שצריך לחסותה ואני חייב כל מיני צנת רש במירה, בגלל שכותים לשמוע את רבותיי, לכן זה לשמוע. ולכן אומרים גם פה צריך לשמוע. כמו שצריך לשמור את הבצק, כך צריך לשמור את המים משעת שאיבה. זה דברים חדשים בשבילי, אבל